לא עושים למען הסביבה? פעילי גרין פיס נקשרו בשלשלאות של ברזל, חסמו את הכניסה למשרד התשתיות, במחאה על הכוונה להקים תחנת כוח נוספת באשקלון הפועלת בפחם. כתבתנו לענייני איכות הסביבה, יפעת עמיאל. על זיהום האוויר הזה הם לא מוכנים לשתוק. באשקלון תקום בקרוב תחנת כוח נוספת שעובדת על פחם. פעילי גרין פיס יצאו להשמיע את קולם של התושבים שסובלים מהזיהום שכבר קיים. מדובר במכת מוות עבור תושבי אשקלון, וזו גזרת גורל שתחזיק מעמד לפחות ל-40 שנה אורך חיי התחנה. המפגינים חסמו בשרשרות ברזל את פתח הבניין בירושלים שבו יושב שר התשתיות בן אליעזר, האמור לאשר את הקמת התחנה. העובדים הזוהמים אפילו לא עצרו להבין על מה המאומה. לך תפגין מול המשרד שלו. זה המשרד. לא, זה לא מצאת בניין שיש בו אנשים פרטיים. הוא לא מוכן לשמוע. אבל מה אתה רוצה ממני? אני מבקש שתתפנו מכזאת הפגנה בלתי חוקית. ואתם תעצרו. בלי אלימות, בבקשה ממך. אנשים עם שרשראות, אתם יכולים לפגוע במישהו. אתה תראה מה אתה עושה, אתה יכול לפגוע בו, בבקשה ממך. המשטרה איבדה את הסבלנות וההפגנה הבלתי חוקית פוזרה. המפגינים נדחפו, פעיל אחד נעצר ועוקב לחקירה. יש הרבה חלופות. ישראל היא היצנית של האנרגיה הטרמוסולרית. נקייה שתחסוך לנו כסף. במקום זה אנחנו מייבאים פחם. הפחם הזה עולה לנו גם בבריאות, גם בכסף. בחברת החשמל אומרים הטכנולוגיה לא מזהמת. עד 2009 הם מאיימים, לא נוכל לעמוד בביקוש לחשמל. בקצב הגידול בצריכה, נצטרך להקים תחנות נוספות. בזמן שבעולם נרשים מהתחממות כדור הארץ וזיהום האוויר, אנחנו ממשיכים להזדחל מאחור.